מי קונה את החרא הזה? אפשר לעשות חסר We're staying until today, and our flight is very late. Yes. אני באמת לא יודע מאיפה אנחנו... מה? אני חושבת שאני ממש בסדר. יואו, איך אנחנו מתחילים לעשות את החרא הזה? מאיה אמרה שאנחנו מתנהגים כמו ילדים דפוקים. Few moments later. וואו, איזה לייט. לכי רגע, נצלם אותך, תעמדי. וואו. לבריאות! קניתי למאיה משקה מרענן בסטארבקס. כשהוא יש טעם של חומר ניקוי. אין לי כוח לילדה הזאת יותר, באמת ש...